שלום לכולם. אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בפרשת נח. בשבוע שעבר נסענו לבראשית מתוך קריסתו של המגדל, של מגדל בבל. בעצם אנחנו נוסעים ברוורס אל העתיד. יש לנו תמיד את האופציה ללכת אחורה. גם בחיים האמיתיים אנחנו לא מתפתחים קדימה, אלא חיים לאחור, מנסים להבין מה קרה, מאיפה באנו. ואז אולי נדע לאן אנחנו הולכים. הייתי יכולה לקרוא למסע שובר הלב הזה סיפורי התנ״ך למבוגרים. בכל צומת וצומת נלקח הנתיב שהוביל לצומת הבא, וכך נבנה גורל. נעים מהבנת ההווה להבנת העבר. אז גם ככה הפעם, בצומת הנוכחית, מה קורה? אז בצומת הזאת אנחנו פוגשים את נוח, שרוע על אם הדרך, האוהל פתוח לכל עבר, הוא איננו מכוסה, ערוותו גלויה. גפן אחת מכרמו מסתרגת על האוהל, שניים מבניו הולכים אחורה, גם כן ברוורס, ומכסים אותו בשמלת בד שנפרסת עליו. שני ההולכים אחורה הם שם ויפת, שהם מכסים את נוח. אבל מה היה חטאו של חם? המעשה של חם היה כנראה גרוע בהרבה, הוא לא רק רע, כי הרי בסופו של דבר המקרא אמנם לא מפרט, אומר, וירא חם אבי כנען את ערוות אביו, ואז בסוף כתוב, ויקץ נוח מינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן. ואבן עזרא, שאפשר להגדיר אותו גדול הפייטנים, הפשטנים, הצלולים, אומר, העושה היה כנען, וכן היה, כי חם ראהו ולא כיסהו, כאשר עשו אחיו, רק גילה הדבר. כלומר, בעצם אבן עזרא חושב טיבה של העשייה ומה קרה בה מוסתר במילה ראייה, אבל הוא לא אומר מה יכול היה להיות. בניגוד לסעדיה גאון, שאולי גם דעתו די משכנעת, שחושב שלראות את הערווה זה לעשות מעשה, כמו שאנחנו רגילים מפרשת עריות בספר ויקרא. אבל עוד לפני פרשני ימי הביניים, קיימת מחלוקת בין רב ושמואל, אחד אמר סרסור ואחד אמר ריבעו, וכאן בא הדבר העצוב, חם או בנו כנען, אחד מהם או הטיפולוגיה של שניהם יחד, מואשמים בסירוס של האב הגדול, או אפילו באונס של האב הגדול והשיקור. נוח, אותו אב גדול שרק יצא מהתיבה, וכנען, הנכד מקולה לילדי האב שרואה את הדברים. ארור כנען, עבד עבדים, יהיה לאחיו. לא רק זה שאין נוח מקלל, נח עליו הרוח והוא פתאום גם מברך. ברוך אדוני אלוהי שם, ויקנען עבד למו, יפת אלוהים ליפת, וישכן בו עלי שם וכו'. מה יצאנו מפה עם שני דברים לדרך? הארץ, אותה ארץ שעליה בהמשך אלוהים יכוון את אברהם, הרי תהיה ארץ כנען. וכאן למדנו שארץ כנען, שאלוהים עתיד להגיד לאברהם, לך לך אליה, נקראת כך בגלל שכנען סרס את אביו. או בא עליו בעל כורחו בעת שהיה עלום שינה. זאת אומרת שמלכתחילה התת מודע של ארץ כנען כאימא האדמה, הוא סירוס האב על ידי הבן, וכללת האב שרודפת את הבן. ואם כללת האב רודפת את הבן, היא בסוף תרדוף את כלל האחים, ולא רק תרדוף אח אחד. וזאת גם תהיה הארץ שעתידה להקיא את יושביה. זאת הארץ שעתידה לסבול מהדם שנשפך עליה, בין אם על העפר ובין אם על צחיח סלע לא כיסת הוא. ובמקום הזה של סירוס האב הגדול, עתידים להילחם האחים עוד ועוד ועוד אחים, קין, אבל, חם, שם, יפת, יצחק, ישמעאל, יעקב וסב. שם תהיה העקדה, ואז העקדה כאקט של האב שמכוון אל הבן. תקבל הקשר משמעות לגבי מקום שהיה בו אקט של הבן שכוון אל האב. אבל קודם כל נחזור לנוח. הרגע אחד אחרי חורבן הציביליזציה המוחלט, אחרי המבול, ממש כמו ביום שאחרי המלחמה, הדבר הראשון שמסופר לנו הוא סירוס האב. איך זה יכול להיות? אחרי המבול נוח המופנם, שותה יין, אחרי שכמובן נטע כרם ומשתכר, ובנו המוחצן היצרי מלא התשוקות אחרי ההסגר הארוך. או שאולי הוא גם היה מלא זעם על אבא שלו עוד מלפני המבול, על כל מי שנוח לא אפשר לו להיכנס לתיבה, עושה מעשים באב הרדום. נחזור אל לפני המבול. אלוהים מדבר לנוח. אז בעצם רגע, מי היה נוח? איש צדיק תמים היה בדורותיו. כך אומר עליו המקרא, את האלוהים התהלך נוח. הוא היה צדיק ותמים בדורותיו, כל המפרשים, כמעט ללא יוצא מהכלל, הדגישו לדורותיו יחסית לזמנו.
יחסית בלבד היה נוח צדיק ותמים. אבל יש עוד שאלה, האם התמים הוא שם תואר לצדיקות עצמה? כי אם לא, אם זה לא שני שמות תואר, כלומר שנוח היה גם צדיק וגם תמים, אלא אם זה אומר שנוח היה צדיק מהטיפוס של התמימים, אז אנחנו מקבלים מדע נוסף. הוא היה צדיק כמו אלה שאטומים למציאות העולם, לתקופה, שהתמימות היא זאת שחיה בלי לקרוא, בלי להבין, בלי להתחייב, בלי להיות אחראי, בלי לקרוא לפעולה, בלי לעשות מעשה, בלי לקרוא תגר, בלי לעמוד ולזעוק, בלי להתגונן כנגד אותו אל מחריב הציוויליזציה ולומר לו, אם האדם עשה רעה רבה כל כך, מדוע אתה מוחה גם את הבהמה, הרמס והעוף? ואם שבט אחד חטא על כל השבטים תקצוף, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? נוח היה תמים מתוך טמטום. אולי הוא גם היה טומטום, שהיא מילה בלשון חז"ל לעבר, למיניות הלא מוגדרת. ולכן הוא פשוט שתק וקם ועשה את התיבה. הוא קיבל בהכנעה את מחיקתה של ציוויליזציה בגלל הישרדותו שלו העתידית. הוא לא צעק לאלוהים, אל תמחה את כל האנושות. הוא לא עמד כמו משה ואמר, אם עין מחנינה מספרך אשר כתבת. נוח היה בין השותקים. הוא בחר בעמדה הנוחה. ייתכן שנוח שתק באושוויץ. ייתכן שישתוק באזרבייג'אן, כאשר רק לאחרונה התרחשה הכחדה נוספת של העם הארמני, רגע לפני שתפרוץ מלחמת החמאס ישראל. ייתכן שהוא ישתוק כי הוא גם לא יבין את ההבדל המידתי במלחמה חמאס ישראל בצד הזה ובצד הזה. נוח היה בין השותקים. האם מי ששותק חושב רק על הישרדתו שלו? האם זה בן אדם שאומר, וואלה, אחריי המבול? נוח, או שיש עוד נוח, יש כל מיני סוגים של נוח, בגלל שפליטות היא לא דבר אחד. ולכן, נוח הוא אב טיפוס להישרדות מטיפוס מסוים, אבל ישנם גם הפליטים, הטראומטיים, הקורבניים, שאולי שילמו את המחיר על נוחיותו של נוח. אז יש לנו כל מיני נוח. נוח יצא פליט מהתיבה אחרי שהכל נכחד, לתיבה בודדת על מים סוערים בגיל 600 שנה, בהתראה של שבוע, 40 יום, 40 לילה, 150 יום, קודם 40 יום גשם, ואז 150 יום של גאות, ואחר כך 150 יום של שפל ו-40 יום של התייבשות, מעין מכפלת כוח סימטרית של גאות ושפל, 40, 150, 150, 40, שליחת היונה עוד שבוע ועוד שבוע, אז אנחנו מגיעים בעצם לשנה שלמה של 380 יום, אבל אולי במקום 380 ועוד שבועיים, צריך להגיד פחות שבועיים, ואז אנחנו מגיעים ל-365 יום, למספר של שנת השמש, שנה שלמה של אובדן והכחדה. האם יש נוח אחר? האם יש פליט אחד? אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שישנם הרבה נוח, יש הרבה טיפוסים של נוח, מעבר לכך שיש הרבה פליטים, ולא כל הפליטים הם נוח, יש פליטים שהם הבל ויש פליטים שהם קין, יש פליטים שהם אדם וחווה, ויש גם כל מיני הבלים וכל מיני קינים, ועל חלק מהם כתב דן פגיס בשיר בלתי נשכח. אבל איך אזור הנוחות הפך להיות נקודת העיוורון שממנה הוזנחה אדמה, ארץ, מולדת, הופקרה, והפכה להיות שטח ההפקר? נוח לא חשב שהוא צריך לפעול. אולי אפילו גם בתוך הטראומה המתמשכת, הטראומה הרב-ממדית, הוא חיכה, הוא יחכה. אולי הוא גם היה סוג של אינטלקטואל כזה? אולי הוא עבד באיזה מכון או מרכז, וחשב שיש רווח בין מחשבה ובין פעולה? אבל זהו רק נוח מטיפוס אחד. אולי נוח היה אדם פסיבי. אולי נוח היה מאז ומתמיד אדם מנותק. אולי נוח היה אדם שתמיד חווה שהאנושות היא סיפור שמתרחש למישהו אחר. אולי הוא אהב את השיח אקזיסטנציאליסטי. אולי הוא האדם שאף פעם לא רצה להצטעות עם שום קהילה והיה בטוח במסרים האוניברסליים. אולי הוא היה אוטסיידר. ואולי הוא היה סתם אדיש שגם כשהוא הלך בדרך וראה פצועים שרועים, שום דבר לא הוציא אותו מגדרו לעצור ולעזור. אז אנחנו שואלים איפה אנחנו עומדים? כמה מהר, ובסך הכל מקין רוצחו של אבל ועד נוח מקים התיבה ושורד המבול, כמה מהר, כמה ציוויליזציה ונחרבה. נחזור רגע מנוח לקין, כי אמרנו שהמסע שלנו ברוורס. גם קין ואבל היו שני אחים. קין היה העיקר ואבל היה רועה צאן. בעולם שיש בו אלוהים, אפשר לומר שאלוהים שעה למנחתו של הבל. בעולם שאין בו אלוהים, אפשר לומר שאחד הצליח ואחד לא הצליח. קין כועס, הוא רותח, הוא שומע קול שמדבר אליו, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? ואז הקול הזה ממשיך ואומר לו, אלוהים תיטיב, סט,
ואם לא תיטיב, לפתח חטאת רובץ ואלך את שוקתו, ואתה תמשול בו. מה בעצם אמר אלוהים לקין, ומה בעצם שמע קין ממוחו הקודח? הוא שמע קול שקרא לו, תתנער משכר ועונש. החיים הם שבירים, החיים הם בלתי נסבלים, הם קשים מאוד. ייתכן וצריך לפרש ככה, במקסימום כשמטיבים, ניתן לשאת את החיים. וכשלא מטיבים, לא רק שקשה מאוד לשאת ולחלקל את הדברים, ולא רק שההתמודדות היא אינסופית, ולא רק שהחטא כל הזמן רובץ בפתח, התשוקה החייתית קיימת, החובה למשול קיימת, האדם יכול להפוך לחיה. חיים שאין ראוי לחיותם. קין שומע ולא שומע. איך יכול להיות שאין זכר ועונש? איך יכול להיות שעליי להיות טוב רק בכדי לשאת את מסע החיים כגבול וכהגבלה? איך יכול להיות שעליי להיות טוב רק בשביל להיות פשוט טוב ברגע הזה של ההווה, רק בשביל להיות טוב לאחרים? אלו חיים שראוי לחיותם. איש עוד לא גילה לקין שאולי אלו החיים היחידים שראוי לחיותם. קין רצה את השכר, את נשיאת החן בידי כוח עליון, את ההבטחה. הוא רצח את אחיו כדי להיות יחיד בעולם, להיות אח בלי אחר, אח בלי אחריות. לקבל מעכשיו את כל התגמולים, הפרסים, החן, היחס, השפע, שיבוא בצינור ישירות אליו. כן, קין רצה להיות האחד בעולם שאין בו אחר. אבל, במקום לענות לאלוהים, קין אפילו פונה להבל. הוא אומר דבר מה להבל, אנחנו לא יודעים מה הוא אמר, לעולם לא נדע. ויאמר קין להבל, והיא בהיותם בשדה. יש כאן קפיצה. מה עם הפסוק לכאורה נפל, צונזר? או פסוק שלנו לא נאמר מלכתחילה וישאיר חלל מלוא עולם כדי שנחשוב על מה בעצם בני אדם רוצחים בני אדם אחרים. האם הם רבו על רכוש, על אישה, על אדמה, על בית, על מולדת, על גבול? האם הם רבו על האל הגדול, על האב ששם לב להבל ולא לקין? האם קין שהיה עובד אדמה הרג את הבל עם אבן או עם ענף? אנחנו לא יודעים. לפי המקרא עוד לא יוצרו כלי ברזל. האם הם רבו בגלל האדמה? אבל התפוגג ולא מת. מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מהאדמה, והאדמה מקבלת עוד ועוד כללות. לא די בכך שכבר מסיפור בראשית היא הייתה ארורה לאדם, ובעיצבון יוכלן האדם. עכשיו האדמה גם בלעה את הדם, וקין מקולל ממנה, ומקולל דרכה, כי תעבוד את האדמה, לא תוסף תתכוחה לכענה, וענד תהיה בארץ. סליחה, נשים לב, זאת הפעם הראשונה מאז סיפור הבריאה, שמסיפור הבריאה שמענו רק על האדמה, שנכנס לראשונה לדיון מושג הארץ. ומפניך אסתתר, והייתי נער ונד בארץ. עכשיו האדמה מופיעה בפיצוליות שלה, כמי שנושאת בתוכה את מושג הארץ. זאת הארץ שבה יהיו ערים. קין יוצא לארץ נוד, בונה עיר, יוצר את החינוך, יש לו שתי נשים. מכל אישה יוצאת שושלת אחרת. אישה אחת יוצאים מנה כל האומנים וכל המוזיקאים שעושים את כלי הנגינה, ואישה אחת יוצאים מנה כל האנשים שמלטשים את כלי הנשק, מה שמאלף את מה ששולט. ברעיון פשוט, שמאותו אב יכולים לצאת כלי הבניין וכלי החורבן. וכך הסיפור נסגר. קין מקים שושלת שמייסדת ציוויליזציה שמתקדמת ממחרשה לכלי נגינה, לכלי מלחמה, לרובים, לכלי רצח. כל הציוויליזציה נפתחת ברצח, וככה נולדת שפה. אדם וחווה יולדים עוד ילד וקוראים עכשיו לו שט, ואז יש לנו טשטוש בשושלות. נולד משושלת קין עוד אדם שנקרא למח, ולמח הזה הוא בעצם מגדיר את נוח. זה ינחמנו ממעשינו ומצוון ידינו, מן האדמה אשר הרא אדוני. אבל האדמה רק נהייתה עצובה יותר ויותר. נוח ידע מהרגע שנולד שהוא נועד לנחם את המעשים שבני האדם עושים, ובגלל זה הוא פחד להיות אקטיביסט. הוא פחד להקים כל מחאה. וכך האדמה המשיכה להיות עצובה, ובאה כללה על כללה, כללה בתוך כללה, הציוויליזציה כולה נחרבה, ואפילו נוח הפליט כשהוא יצא מהטבע, הוא יגרום לעוד נזק ויקלל את ההמשך שלו, את בנו. ימים של בריאה, ימים של גירוש, כללת האדמה, כללת אדם, כללת חווה, קין רוצח את הבל, ציוויליזציה שלמה נפתחת, הרוצח נודד מקים עיר, כל עיר עם מימוש הכללה של ניתוק מהאדמה, עיר מוחקת עיר, עיר שאפשר להיכנס אליה ועיר שאי אפשר להיכנס אליה, כללה רודפת כללה. נוח הולך בתקווה שהוא ינחם על האדמה המקוללת, על העיצבון הגדול, אבל אין שום ברקס.
וכשאין שום ברקס, החורבן בא ומגביל את הציוויליזציה. כל ציוויליזציה מגיעה לרגע הנפילה שלה, בדיוק ברגע השיא שבו היא משחיתה את הכל, מתוך אכזריות, יוהרה ובולמוס, ותמלא הארץ חמאס. ותמלא הארץ חמאס. אחרי שבוע שצועקות הדרכים שאינן יכולות לסדות את הגביעות המושלכות לכל עבר, ושרידיהם שחלקם בלתי מזוהים, עדיין אחרי שבוע שהצומת הייתה בבל ובראשית, באה צומת דרכים הבאה. הצומת הקודמת הייתה בבל ובראשית. הצומת שלנו השבוע היא פליטות ורצח, קין ונוח. כל ההתפצלויות בהם הדרך כבר מונחות לפנינו. הפליט מגיע בתיבה הבודדת, קרש מוניה שנטרפה. יתום שהתחבא בעליית גג. יש שחושדים כשוך המלחמה שבכלל היתום הזה הוא רוצח שיתחפש לקורבן. אדם בשם אנוש יהפוך מעכשיו לשם עצם, למין, לאנושות. האנושות מתחילה עכשיו במסע המפוצל של רוצח ונרצח, של אדמה וארץ, של כפרה ונקמה, של חורבן ובריאה, של עמים ושפות, של נשים וגברים, אבות ואימהות, בנים ואבות. הפליטות מגיעה אחרי שנה של גאות ושפל, שנה של סבל. התיבה נוחדת על הרי הררת בחודש העשירי באחד לחודש נאום ראשי הערים. שנה שעברה על ישראל לא הייתה פשוטה. בשמיני עצרת השנה, שמחת תורה, מועד של חיבור פרשת וזאת הברכה לפרשת בראשית, סגירת המעגל של ברכה ובריאה לא צלחה, הייתה שבת שחורה. פליט הוא אדם שמתנדנד בין עבר ווה ועתיד. פליט הוא אדם שמשוייך רק בזיכרון לבית שהיה. את הנוסטלגיה של הפליט איש לא יבין. הפליטים והמגורשים הם אלה שמצבם יישאר לעולם, כמו היונה שעפה על פני מים שחורים וסוערים, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. ואנחנו לא יכולים שלא לשמוע צלצול שם נוח, תמון בתוך חוסר המנוח של היונה. גם כשהמים התייבשו, הפליטים יישארו לא משויכים. הזיקה למה שהיה ולמה שלא יהיה יותר, עתידה להישאר חזקה יותר מהכל, והם יצטרכו לבנות את הרגע של ההווה מחדש. אחרי שהמים שכחו ופני האדמה יבשו, מה היה אחרי המבול? אנשים יצאו מהמחבואים וגילו את ממדי האסון, הם גילו את הבתים החרבים, הגביעות, הבתים, הם גילו שהעולם של אתמול איננו עוד. הם הבינו שקהלת טעה, שזו ברכה עצומה. אולי הברכה הגדולה בחיי אנוש, להגיד מה שהיה הוא שיהיה. זה לא כללה בעצם. השגרה המבורכת, הקיום, היכולת לראות חיים עם אישה אשר אהבת, להתלונן שאין כל חדש תחת השמש, זאת ברכה לא קטנה. אחרי האלימות, האכזריות, השחתה, אחרי החמאס, בא המבול להחריב אנושות שהשחיתה את דרכיה, והשחתה את הרציחות, אכזריות, התעללות, אונס, קניבליות. המבול של שנאה ואלימות החריב את המין האנושי, השחתת בשר, קץ כל בשר בא לפני, ואז נספו ישרים תמימי דרך. ואז יצאו כולם, בשני צידי הגבול, בשורות ארוכות לגירוש ולפליטים, מחנות נדודים, מושג הגבול כבר לא היה רלוונטי. הפליט הוא זה שכבר לא משוייך למרחב דרך מקום שהוא בית לצאת ממנו ולחזור אליו. הפליט הוא זה שכבר לא חווה את השיוך לעצמו דרך השיוך לאהוביו, כי חלק מאהוביו כבר נספה. זה שלא חווה את האהובה אלא רגע רגע מיוסר ושבור שהוא צריך לצרף אותו לרגע הבא. רגע שבו האתמול נשאר אל התהום ומחר לא ברור עוד. אין שום תחושת עתיד. זה הרגע שיכולה להתפתח בפליט או במחנה הפליטים, תחושת דיכאון או תחושת נקמה. זה הרגע שמטולטל בין ייאוש ובין תקווה. במסורת של היהדות, היו הרבה פליטים שידעו שלא ייקחו את הצעד של הנקמה, והבית הפך לספר, רשות ניתנה למגורשים לקנן בתוך הספר. אותו ספר שיחבר איברים קרוטים ומבוטרים זה לזה. כל אדם נשאר מילה בודדת, יתום ממשפחה שכולה נספתה, הורים בלי ילד, אבא בלי שתי בנותיו, תינוק שרוף בעליית גג, סבתא ונכדה, זוג שרצה לפתוח צינורות שפע לעולם, זוג שרצה לשיר ולקיים מחאה נגד עוולות, פעילת שלום, גביעות, חטופים, נדרים, מתים מרוסקים, מילים תלושות ללא תחביר, ללא משפט, תיבות בודדות, תיבות סתומות, תיבות ללא צוהר, תיבות ללא צופר, שרשרת התחביר, זו שמצרפת מילה למילה התפרקה. זו אחת המשמעויות של טראומה. בכל הזמן הזה קין ממשיך לרוץ, הוא רץ כשעל מצחו מסומנת אות. אות אחת, רכיב של מילה. וישנם עכשיו נשמות בלועות בתוך תיבות סתומות.
את חוויית היסוד הזאת הכיר העם היהודי מדורי דורות, בפרוע הפרעות בישראל. רשות ניתנה לאותם המגורשים לקנן בתוך הספר, אומר מחבר תיקוני זוהר. בגלל שהמילה הכתובה והצלחה לחבר מילה למילה, משפט למשפט, סיפור לסיפור, היא התחלה של שיוך מחודש. כשפשוטו של עניין, ממש כמו שמתקנים מחרשה שבורה ובית הרוס, מתקנים את הסיפור, אוספים את המילים, ובעל תיקוני זוהר אסף 70 פנים של התחלה אחרי טראומה, רק כדי להיות מסוגל להגיד שוב את המילה האחת בראשית. ובשבת שבה הלוויות והשמות מצטברים עוד ועוד. בין אדם ובין בני אדם ישנם גבולות פוליטיים, גבולות מדיניים, גבולות דתיים ומוסריים. נבוא אל הקיום הממשי בישראל של עכשיו. הפגיעה בישראל הייתה אנושה. היא לא נעשתה בתדר של מלחמה, אפילו לא בממד סביר של טרור. היא נעשתה בקטגוריה של חמאס, של השחתה, בקטגוריה של זימון מבול, בקטגוריה שיש בה כדי לעורר בימי קדם, בימי האמונה באלים, את זעם האלים. היא חצתה את כל הגבולות של הידוע, אל עבר האי רציונלי המזעזע ביותר של נשמתו השחורה של האדם, ובאמצעות אמצעי סיוע פסיכודליים וסמים שמקילים על כל רוח מוחלט של השוחטים בזמן הטבח. ובימינו שלנו, הפעולה של חמאס, שהייתה בקטגוריות קיצוניות של רמיסת אדם, אפילו קונתה בשם מבול אל אקצה. לא די בכך שהייתה כוונה מיוחדת להתקיף ביום שבת וחג, ההתכתבות עם מלחמת כיפור, מלחמת שמיני עצרת, יום של נקודת השיא של השאיבה בהר הבית. מה מחבר את המבול של נוח להר הבית? האם תיבת נוח נחה על הרי הררת או על הר הבית? האם הקמעה למקדש צריכה להביא למבול זעם השחתה וחמאס בממדים לא אנושיים רחבים כל כך? נוח שעומד מהצד בגרסת המקרא, הוא נוח שבגרסת הקוראן בסורת נוח מתפלל אלוהיו שלא ישיר איש מהבוגדים בארץ. הוא מבקש כפרה רק לו ולא בלבד. הוא מוכן להעניק כפרה רק למי שבא לביתו, ומפציר באלוהיו שיצמית את כל שאר הבוגדים. נוח נראה כיצור כלאיים בין יצחק וישמעאל, שעוד נגיע אליהם. מהי האחריות של נוח? נוח היה אדם של אני ואחרים. הוא לא היה אדם של אחים. הוא לא מרד. הוא בא אל הטבע באופן הכי מדויק, עם אשתו ובניו, לא ברור אם יכשה לבנים שלו לבוא עם בנות זוג, ועם זוגות החיות. נחזור לרגעים הראשונים עכשיו מנוח לקין לקראת סיום הדברים שלנו. אז אני חוזרת רגע לקין. קין כואב מאוד את העובדה שאלוהים שאל למנחת אבל ולא מנחתו שלו. את זה כבר ראינו. היינו שם כשקין רצח את אחיו. מספר המדרש אחר כך, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אי הבל אחיך, אז קין אמר לו, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, אתה הוא שומר כל הבריות ואתה מבקשו מידי? מה בעצם קין אומר, ואני עכשיו אצטט את המדרש, אני הרקתי אותו, בראת בי יצר הרע. אתה שומר את הכל, ולי הנחת אותו להורגו. אתה הוא שהרגת אותו. אתה הוא שנקראת אנוכי. שאילו קיבלת את קורבני כמותו, לא הייתי מתקנה בו. התרסה של קין כנגד אלוהים לא בכדי משתמשת במילה אנוכי. קין מאשים את אלוהים שהוא בעצמו לא נותן מקום לאחר. מה אתה רוצה ממנו, אומר לאלוהים? הרי אתה אומר אנוכי אדוני אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אז אם יש אנוכי, אין אחר, אני גם רוצה להיות כמוך, טוען קין. גם לי מותר מה שמותר לך, לאל הקנאי, האי רציונלי, גם לי מותר. אותו קין שלכאורה שמו מגיע מהגדרה קניתי אשת אדוני, ובעצם הוא בכלל לא איש על אדוני, הוא איש של קנאה מתמדת בזולת, עד כדי רצח. והדיפרנס... הפער הוא בין קין כקניתי איש את אדוני, ובין קין אכול הקנאה באחיו. ובכן אדם שהוא אנוכי ברמה כזאת, הוא זה שבעצם מיישם את האי-רציונליות של האל כנומינוזי, כאחר המוחלט, כטוטלי, האלוהים שהוא מעבר להבנה, אלא הפעולה האי-רציונלית האלימה כלפי האחר האדם, ומשתמש באלוהות כהצדקה, לפעולה הסתנית ואי-רציונלית ואלימה כלפי האחר הבן אדם. ובנקודה הזאת אין הבדל בין הדתות.
אין הבדל בין כל דת ודת אם היא הופכת להיות מנגנון לפוליטיקה ולגיבוי גזענות או אלימות מזעזעת של אדם לזולתו. אין הבדל. אנחנו לא מבינים בדיוק מה היה העולם של אותם אנשי בראשית ראשונים. אנחנו רק יודעים שהפיכתו של קין לנע ונד הפכה אותו פרוץ ומופקר לנקמת דם ולרצח, ולכן אלוהים שם עליו אות. ואנחנו יודעים שאות בעברית היא כינוי לגופן שמתחבר לעוד אחד ולעוד אחד ולעוד אחד. כלומר, האות היא המונדה שמרכיבה מילה. ואות היא גם שם רחב לסימן בכלל. זאת אומרת שכשאלוהים שם על קין אות כדי להגן עליו, קין הפך למסומן. לכאורה מסומן כמוגן, ובעצם בכל תולדות האנושות מסומן כרוצח. בואו נסתכל על זה רגע ככה. מעולם לא פגשנו את קין ואת אבל האמתיים, הממשיים, המקוריים, המיתולוגיים, הראשונים. אנחנו חיים בעולם שחסר מקור, חסר עבר. יש לנו רק את קין ואת הבל של עכשיו. והם מגיעים אלינו שניהם יחד עכשיו מתוך התיבה כפליטים של מלחמות גדולות ובהאשמות גדולות מאוד. הנצרות האשימה תמיד את היהדות שהיא קין, שהיא אחראית לרצח ישו. העמידה את הדגם של היהודי הנודד. נורמן כהן הקדיש ספר לשורשי האנטישמיות בתיאולוגיה הנוצרית, הכשר לרצח עם. ובימינו ההתמודדות הזאת חוזרת לא מהצד של יהדות נצרות, אלא מהצד של יהדות אסלאם, בעולם שתהליכים האימפריאליים שלו הם ביחור של 100 שנים אחרי התהליכים האירופאים. בימינו ההתמודדות הזאת חוזרת בין ישראל ובין החמאס, אלא שישראל היא מדינה ריבונית קטנה, מוקפת מדינות דת האסלאם, צמודת גדר לעזה, ויושבים בה הרבה מאוד פליטים פלסטינים, תושבים עזתים, בשליטה של ארגוני טרור, שמסגלים לעצמם בקייטנות חינוך מגיל קטן, מיתוס ופעולה של השמדת עם ומדינה. ובתוכם הרבה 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 מגורשים וחפים מפשע. מה היה האות של קין? כיצד הוא היה מסומן? אולי בדרכון, אולי בכך שלא היה לו דרכון, אולי כאזרח, אולי בכך שהוא לא היה אזרח, אולי במגורשו התמידית, אולי בחוסר השיוך. המדרש מגלה לנו אופציה. לקין צמחה קרן על המצח. וכאן אנחנו חוזרים לטרגדיה של נוח. נוח שהיה תמים, אבל אולי אפשר מבלי דעת את הטבח של תמימים רבים. טבח התמימים. מה גורלו של ילד שבטרם נולד כבר סומן כדור השביעי? כי זה מה שקרה לנוח. הוא סומן כדור השביעי, סוף ימי הנקמה על הרצח שרצח את קין את הבל. הוא נועד לנחם, אבל כנראה בכלל לא נחם, כי בחר בפעולה הנוחה. ושוב, הדיפרנס. הפער בין השם שהעניקו לו ובין השם שהוא העניק לעצמו ושבו סימן אותו גורלו. הפער בין נוח למנחם, בין קין לקנאי, בין משה למשוי, בין שאול לשמואל, הוא הפער בין גורל וייעוד. אצל משה, שהייעוד אצלו גבר על הגורל, הוא נקרא משה ולא משוי. אצל נוח, שהגורל גבר על הייעוד, הוא נקרא נוח ולא מנחם. למח רצה שנוח ינחם, כי כנראה לפי המיתוס המדרשי הנרקם לתוך המקרא, למח הרג את קין, מבלי דעת. בואו נסתכל על איזשהו סיפור מעניין שלפיו, ההמצאה האמיתית אומרת שלמח היה עיוור, וילד הדריך אותו לדרוך חץ וקשת על חיות. קין היה מסומן הרי בקרן על מצחו, הילד הנחה את למח להרוג אותו, וכך קין נפל שדוד. והנה מופיע לנו במקרא, בשיר של למח, לראשונה, הריכוך של המילה רצח למילה הרג, שזאת שאלת השאלות להצדקת מלחמות כלשהן. קין שהרג את הבל אחיו כמו ששוחטים חיה, מת בעצמו כמו חיה שניצודה. תקשיבו, דורות לפני המבול ידעו האנשים על המבול, אלא שאיש לא האמין, לא התרשם, לא פענח את הצופן ואת המדע, ונוח המשיך לבנות את התיבה. ביום שאחרי המבול נפלטו מהתיבה קורבנות, רוצחים, בני קין, בני הבל, חיות צמחוניות, חיות אוכלות. נפלטו המון אותיות, והיה צריך להרכיב שוב מילים, מהמילים להרכיב סיפורים לכל כך הרבה אנשים שאינם, לכל כך הרבה איברים וגוויות שהיו שרועים מסביב ושהיה צריך לקבור אותם וללוות אותם לסופם. כל אדם הוא אות. אלוהים מתגלה לנוח אחרי היציאה מהתיבה ומדבר אליו, אחרי שנוח הקים מזבח והקריב לו קורבן, ואלוהים קובע, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנעורה, ולא אוסיף עוד להקות את כל חי כאשר עשיתי. פתאום אלוהים, הקנאי והנוקם, מוותר על חלק מהדרישות מהמין האנושי, מוותר על הדרישה של הצמחונות, מאפשר להם לאכול בשר, תוך כדי שימנעו מאכילה ומשתייה של דם,
והנה סוף סוף אלוהים קובע את איסור הרצח הראשון. זה החוק האנושי הכללי הראשון בעולם, לא לרצוח. ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, מיד כל חיה אדרשנו, ומיד האדם, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. ואז פתאום אלוהים בא עם אות, נותן את הקשת בענן כאות ברית בינו ובין הארץ, לא בינו ובין האדמה. מעשה בראשית כבר לא יהיה מתוקן עד כדי כך. אל הארץ, שהיא מלכתחילה הגורם המפוצל, המקולל, המצע העתידי ללאומים, לשפות ולמלחמות. הבל סומן במותו, קין סומן ברציחתו, קהילה וקהילה, זוועות, זוועות, זוועות. יבואו הצופים מנגד, האום, אלה שמצבם נוח, הצופים מאומות העולם, ויבחרו צד. אלה יבחרו את קין, אלה יבחרו את הבל, אלה יבחרו את יצחק, אלה יבחרו את ישמעאל. אבל אנחנו לא יכולים לשכפל בעולם איש על אחיו את האלוהים הנומינוזי המבעית ולהפוך את האחר לייצוג כל התמי הסתני והמושחת. ככל שזה כואב, מייסר ומטלטל, החיים של עולם שיש בו עוד ברית הם חיים בתוך הממד הרציונלי. הטלטלה כעת היא כל כך עזה, והיא בכל כך הרבה מקומות, שלפחות הצופים מהצד, אלו שנמצאים באירופה ובאמריקה שחייהם נוחים ורחוקים והם רק מחווים דעה, צריכים להשתתף בסיוע עולמי לעוד ברית שתקום ותימתח בין הקהילות המדממות. גם היום שאחרי המלחמה, אחרי קהילות פליטים נודדות בתוך גבולות ישראל ושיירות שיירות של פליטים מעבר לגבול בעזה, גם היום הזה יצטרך את הסליחה ואת השלום. ואם לא יהיו סליחה ולא יהיו שלום, לפחות את היום חסר הנקם, את היום של הסכם חיים רציונליים, משותפים, סבירים מבחינה פוליטית. כי גם הסליחה היא אקט לא רציונלי, ששומט את הנקמה ושולל אותה. זאת אות הברית האנושית מעבר לקין והבל, מעבר לאותו קין שכשנפלו פניו שלו, חשב שהוא יכול לחסל לפני האנושיות כולה. הסכמה חייבת לבוא. הסכמה שאם לא תבוא מבפנים, מתוך הקהילות של היהודים המדממים, ומתוך הקהילות של המוסלמים, ובפרט קהילות הטרור, רדופות השטנה, צריכים ללחוץ עליה כל אנשי הנוחות והנוחיות בעולם, לצאת רגע מגדר האב המסורס, ולקחת אחריות על ברית, ברית עולם, של הסכמות רציונליות בין אומות ששומטות את כלכלת הנקמה לפי מספר המתים הטבוחים, המגורשים, הפליטים, מהאסונות, מהטראומות, מהנקבות, ונעות לקראת עולם, שבו פניו של האלה הולכות לקראתנו, באות בצו המוסרי השולל זוועות אנוש, שולל התנהגות אירציונלית של אדם לאדם, לאום ללאום. בקומה של הדת ובקדושת האל, בנומינוזיות שלו, באחרותו המוחלטת, בפעה חזונית, אקסטטית, אבל טועה מי שחושב שמאחרות הנשגבת הזאת, המהותית, הישותית, האירציונלית, נגזר מוסר גזעני או לאומני, שנגזרת לגיטימציה כלשהי לזוועות אנוש. השחטת הארץ בחמאס ובדעש היא חד משמעית. אחד משמעית בכל דת שהיא בעולם. אין דת שבעולם שרשאית לקדם שיח מהותני של קדושה בעולמנו זה וסתנת האחר. על אף יסורי התופת, על אף הטראומות, נשארת בעינה החובה למצוא בריתות ותיקון לחיים ביום שאחרי המלחמה בין יהדות ואסלאם, בין ישראל ופלסטין. ואת השם של המלחמה קבע חמאס במבול אל אקצה. דיברנו כבר על סורת נוח בקוראן שבמובן מסוים מצדיקה אלימות דתית. למה אל אקצה? אותו הר של מסורת העקדה, אותו הר שהאגדות מקומיות ערביות לא פחות מיהודיות מספרות על אהבת חינם של שני אחים שבשלה סומן ההר הזה כהר מקודש. אנחנו חוזרים לרגע היפלטות מהטבע. נניח לרגע באופן תיאורטי שאותו הר ערערת שעליו נתקעה כבר הטבע ושכבר סימן את גורל השמדת הארמנים, כיצד נשתחרר ממושא מהמסע הכבד הזה של המסומנים, של הצייד והניצוד, של הקורבן והמקרבן? אי אפשר יהיה ביום שאחרי המלחמה לשוחח שיחה חדשה אם לא נרחיב את גבולות השפה, אם לא נעז לסמן גבולות, אפילו שרירותיים למוסר. כן, גם למוסר. כלומר, אל תשתמשו יותר בשיח הטראומה כדי להצדיק זוועות עולם נוספות. ואל תשתמשו עוד בשיח הנקבה כדי להצדיק מעשים בסדר גודל של דעש. ואל תשתמשו בשיח הנקמה כדי לשוב ולהחיל על האדמה המקוללת
את קהילות בני האדם המסמנות זה את זה, בלי להבין שהן חייבות להשתחרר מגורלן, שיעודן הוא כנראה לחיות יחד, והייעוד הזה מתנקס שוב ושוב בגורלן המסתחרר בלופ, לסמן איש את אחיו כקין או כאבל, בשיח נקמה לעד, ומשם נגיע לשיח העקדה. שבת שלום וברכה, ימים שקטים וטובים, ובשורות טובות לכולם.